מזמור ע"ח, משכיל לאסף. האזינה עמי תורתי, הטו אוזניכם לאמרי פי, אפתחה ומשל פי, אביעה חידות מני קדם, אשר שמענו ונדעם, ואבותינו סיפרו לנו, לא נכחד מביניהם לדור אחרון, מספרים תהילות אדוני, ועזוזו ונפלאותיו אשר עשה. ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל, אשר ציווה את אבותינו להודיעם לבניהם. למען ידעו דור אחרון, בנים יוולדו, יקומו ויספרו לבניהם, וישימו ואלוהים כסלם, ולא ישכחו מעללי אל, ומצוותיו ינצורו. ולא יהיו כאבותם, דור שורר ומורה, דור לא הכין ליבו, ולא נאמנה את אל רוחו. בני אפרים, נושקי רומי קשת, הפכו ביום קרב. לא שמרו ברית אלוהים, ובתורתו מאנו ללכת, וישכחו עלילותיו, ונפלאותיו אשר הרעם. נגד אבותם עשה פלא, בארץ מצרים שדה צוען. בקע ים ויעבירם, ויצב מים כמו נד. וינחם בענן יומם, וכל הלילה באור אש. יבקע צורים במדבר, וישק כתהומות רבה. ויוציא נוזלים מסלע, ויורד כנהרות מים. ויוסיפו עוד לחתו לו, למרות עליון בצייה. וינסו אל בלבבם, לשאול אוכל לנפשם. וידברו באלוהים, אמרו, היוכל אל לערוך שולחן במדבר. הן היכה צור, ויזובו מים, ונחלים ישטופו. הגם לחם יוכל תת, אם יכין שאר לעמו. לכן שמע אדוני ויתעבר, ואש נסקה ויעקב, וגם אף עלה וישראל, כי לא האמינו באלוהים, ולא בטחו בישועתו. ויצב שחקים ממעל, ודלתי שמים פתח, וימטר עליהם מן לאכול, ודגן שמים נתן למו. לחם אבירים אכל איש, צדה שלח להם לשובע, יסע קדים בשמים, וינהג בעוזו תימן, וימטר עליהם כעפר שאר, וכחול ימים עוף כנף, ויפל בקרב מענהו, סביב למשכנותיו, ויוכלו ויסבעו מאוד, ותאוותם יביא להם. לא זרו מתאוותם, עוד אוכלם בפיהם, ואף אלוהים עליו הם, ויהרוג במשמניהם, ובחורי ישראל הכריע. בכל זאת חטאו עוד, ולא האמינו בנפלאותיו. ויחל בהבל ימיהם, ושנותם בבהלה. אם הרגם ודרשוהו, ושבו ושחרו אל, ויזכרו כי אלוהים צורם, ואל עליון גואלם. ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, ולבם לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו. והוא רחום יכפר עוון, ולא ישחית, והרבה להשיב אפו, ולא יעיר כל חמתו. ויזכור כי בשר המה, רוח הולך ולא ישוב. כמה ימרוהו במדבר, יעציבוהו בשמעון, וישובו וינסו אל, וקדוש ישראל התוו. לא זכרו את ידו,
יום אשר פדם מן ניצר, אשר שם במצרים אותותיו ומופתיו בשדה צוען, ויהפוך לדם יאוריהם, ונוזליהם בל ישתיון. ישלח בהם ערוב ויוכלם, וצפרדע ותשחיתם, וייתן לחסיל יבולם, ויגיעם לארבה. יהרוג בברד גפנם, ושקמותם בחנמל. ויסגר לברד בעירם, ומקניהם לרשפים. ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים. יפלס נתיב לאפו, לא חסך ממוות נפשם, וחייתם לדבר הסגיר. ויח כל בכור במצרים, ראשית אונים באהולי חם. ויסע כצאן עמו, וינהגם כעדר במדבר, וינחם לבטח ולא פחדו, ואת אויביהם כיסה הים, ויביאם אל גבול קודשו, הר זה קנתה ימינו, ויגרש מפניהם גויים, ויפילם בחבל נחלה, וישכן באוהליהם שבטי ישראל. וינסו ויאמרו את אלוהים עליון, ועדותיו לא שמרו. ויסוגו ויבגדו כאבותם, נהפכו כקשת רמייה, ויכעיסוהו ובמותם, ובפסיליהם יקניאוהו. שמע אלוהים ויתעבר, וימאס מאוד בישראל, ויתוש משכן שילו, אוהל שיכן באדם. ויתן לשבי עוזו, ותפארתו ויצר, ויסגר לחרב עמו, ובנחלתו יתעבר. בחוריו אכלה אש, ובתולותיו לא הוללו, כהניו בחרב נפלו, ועל מנותיו לא תבכנה. ויקץ כישן אדוני, כגיבור מתרונן מיין, ויחצריו אחור, חרפת עולם נתן למו. וימאס באוהל יוסף, ובשבט אפרים לא בחר, ויבחר את שבט יהודה, את הר ציון אשר אהב. ויבן כמו רמים מקדשו, כארץ יסדה לעולם. ויבחר בדוד עבדו, ויקחהו ממכלאות צאן, מאחר עלות הביאו, לרעות ביעקב עמו, ובישראל נחלתו. וירעם כתום לבבו, ובתבונות כפיו ינחם.